שלום. שמעתי פעם מהרב אשכנזי, עליו השלום, שאומר שמי שקורא את הפרשה של הברכות שיצחק רוצה לברך את עשיו ומברך את יעקב, רואה דבר מוזר, שהברכות מגיעות או לעשיו שמתחפש ליעקב ושואל את אביו איך מעשרים את התבן, איך מעשרים את המלח, כן? הוא רוצה להתראות כמו צדיק וירא שמיים וכו', או כשיעקב מתחפש לעשיו, הוא לובש את הבגדים של ידי אחיו שעירות. אומר, וזה נכון גם היסטורית. מי שניהל את העולם, כן, זה או האפיפיור, אדום, שאמרו, אנחנו עם ישראל, התחפשו לעם ישראל, ואימצו לעצמם חלק מה... הנהגות של התורה, ואמרו, אלוקים, קראת איתנו ברית חדשה, לא עם יעקב, איתנו, עם עשיו. זה עשיו שמתחפש ליעקב. ויש המציאות ההפוכה, שזה עם ישראל שמתחפש לעשיו. שכלפי חוץ אתה מסתכל על עם ישראל, אתה אומר, רגע, מה, זה, לזה חיכינו? כך נראית מדינת ישראל? יש ככה ויש ככה, יש... מצעד הלהט"בים, עוד כמה אירועים שלא מוצאים חן בעינינו. אבל זה רק בחוץ. הכל, כל יעקב. והידיים, ידי עשיו. בחוץ אנחנו לפעמים נראים לא טוב. בוא נאמר, בעולם אנחנו נראים, היינו נראים מאוד לא טוב. הרבה גינויים לעם ישראל באום, הרבה השמצות. כן, לא מזמן שמענו שאנשים אומרים, אמרה איזה סטודנטית ליד סגנית נשיא ארצות הברית, שעם ישראל עושה רצח עם, וסגנית הנשיא מעניינת בראשה אומרת, כן, כן. רק אחר כך התנצלה בה, כי הבינה שזה הזוי, שום רצח עם, ולא מתקרבים לזה בכלל. אבל בוא נאמר, לרגע היא חשבה שכן. ויש הרבה שחושבים שכן. ידיים ידי עשיו כלפי חוץ, לא באמת. ובמקום הזה שבו מצד אחד הורים רואים את העוצמה כאילו עשיו של ישראל, אבל באמת לא. זה הכלי שהקדוש ברוך הוא משפיע בו הרבה ברכה. וזה פלא לראות איך הציור שמצויר כאן בפרשת תולדות, איך הוא מתיישם בדורנו, והרבה דברים שנראים לא מובנים, פתאום לגמרי מובנים. אז אם כן תדעו, אנחנו נמצאים בתהליך שנאמר בו, שהקדוש יצחק מברך את יעקב ויברכהו, ואומר לו, ראה ריח בני כי ריח השדה אשר ברכו השם, הכוונה ריח גן עדן, ויתן לך האלוהים מטל השמיים ומשמני הארץ ורוב דגן ותירוש, יעבדוך עמים וישתחוו לך לאומים, אבי גביר לאחיך וישתחוו לך בני אמך, עורריך ארור ומברכיך ברוך. חלק מזה אנחנו כבר רואים בעינינו, את החלק הבא נראה בהמשך. אמן. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.